הסתכלות למעלה על התורה, לפני זה יש לי שתי הודעות חשובות. א', הרשמה לדירה באומן, מי שמתכנן להיות שם אז כדאי שירשם ולפני שהמקומות יתפסו. מקומות אחרונים. דבר אחד, וכדאי, ראיתי שפרסמו בוואטסאפ של הישיבה על דירה אחרת. כל אחד שעשה מה שהוא רוצה, אבל מי ששוקל על האופציה האחרת הזה שידבר איתי קודם, כי שאומר נפשו ירחק, והמבין יבין, ואין קומק אקמל ודל, ואתה יודע, כל הדברים האלה. אז זה דבר אחד. טוב, ההודעה השנייה זה ש... למי שלא יודע, אז היום, מחר זה יום האחרון של הזמן, אז מי שתמיד הדבר נקרא על סיומו, אז יש אפשרות להתחזק גם בסדר של אחרי צהריים, גם בתפילה בנץ בבוקר, גם בעיר השחר של הרב רז, כל הדברים. טוב, כמו שאמרתי, זה לא שיעור במובן של שיעור רגיל, אבל זה ניסיון להסתכל על התורה ולקבל איזשהו הסתכלות של איזשהו מבנה, לנסות להבין מה מדובר פה. אז אולי נתחיל ככה, אני מניח כמה זמן זה בערך? שבועיים? שבוע ומשהו, שבוע וחצי, שבועיים, שאנחנו קוראים את התורה הזאת. אני מניח שכולם קראו אותו, לפחות עברו לו פעם אחת, ואולי יותר. אז אולי נתחיל בזה. נשמח לשמוע הצעות של משפט אחד, שבעצם זה תורה ה', תורה ה' בתניינה, זה תורה על, לא מילה אחת, אבל גם לא סעיף, משפט אחד. עכשיו, זה צריך פה טיפה לחשוב, כי יש פה דברים אולי מפתיעים או לא צפויים. מה המשפט, על מה, אם אתם צריכים לכתוב איזשהו כותרת בשני, תורה ה', על מה התורה הזאת? מישהו... כולם, הרוב סיימו לקרוא את התורה? לא יודע, מי שלא סיים, שיעשה מאיפה שהוא הגיע לפי מה שהוא הבין. תיקון המוחין. אוקיי, כן, ביאל? שמה? לא שומע. חיבור לעצה הפנימית. אני חשבתי על פשיטות ותמימות. פשיטות ותמימות. תורה על פשיטות ותמימות. אוקיי? נפילת האמונה. תיקון נפילת האמונה. נפילת האמונה. זה תורה על נפילת האמונה. טוב, זה ודאי לא נכון. אני אגיד לך למה. לא. זה יכול להיות חצי משפט, מכיוון שכל התורות בליקוטי מוהר"ן הן תורות קונסטרוקטיביות. זאת אומרת, הן תורות שבאים לתת פתרון לבעיה. אין אף תורה שהיא רק תורה של בעיה. אז לכן, כשמרקרתי מה שאתה אומר, תוספתי לזה תיקון נפילת אמונה. זה יכול להיות, אבל רק נפילת אמונה קשה קצת. כן, עוד מישהו? אמונה... גם מוחין,
אמונה, מוחין, תאוות ניוף. מלאכים ואוכל. מלאכים, אוכל, שמחה, תענית, מנהיגים לא מתוקנים. מפורסמים של שקל. אני חושב... תאו לי, מה? רציתי להגיד משהו? כן. איך לישון טוב בלילה? יפה, יפה, כן. הרבה עיני כבר. מה? על חלומות. אוקיי, איך לחלום טוב, לישון טוב בלילה, איך לחלום טוב? לא, אתה אמרת תורה על חלומות. אוקיי, ואני אמרתי, אני הוספתי, חשבתי זה מה שהתכוונת. איך לחלום בטוב, אבל אתה אומר זה לא זה. אז רק על חלומות, אוקיי, בסדר? רב אורי, כן. אני חושב הנושא המרכזי זה רבי עם תלמידים. אוקיי, רבי עם תלמידים, רבי עם תלמידים באיזשהו הקשר מסוים? כן, בהקשר של תיקון האדם, תיקון האמונה. ראש שנה אצל הצדיק. ראש שנה אצל הצדיק. זה כבר הרחבה של היסוד הזה, אבל כן. אוקיי. רבי עם תלמידים בהקשר של תיקון האמונה וכל מה שמשתלשל. אוקיי, אוקיי. כן. קצת, אולי רפואה על ידי אמונה. רפואה על ידי אמונה. אוקיי. בסדר, זאת אומרת, כן, ידידיה. הדרך לדעת ומעבר לה. הדרך לדעת ומעבר, והשלב הבא, אחרי זה. בסדר? אני חושב שכל מה שנאמר הוא נוגע. אני לא יודע אם הוא ממצא, זה אולי נצטרך לראות רק אחרי שאנחנו נדבים את התורה, אבל בסדר, זה פחות, זה כל דברים שהם קשורים לתורה. אני רוצה לשאול שאלה אחרת, ואז ננסה ככה לנסות לעקוב אחרי התורה. יש איזשהו מבנה, איזשהו שלד שיש לו כמה חלקים, שהרבי חוזר על זה כמה פעמים בהקשרים שונים, ש... כמה, יש כמה, כמה מישורים שזה מתבטא. אז זה מבנה שיש לו באמת ארבע חלקים, אפשר לומר. שלוש, הרבי מתחיל איתם, ואחר כך הוא עובר למוסיף משהו אחר. זה קשה להגדיר כל חלק, אבל בוא נסתכל, בוא ננסה, ואז שוב, זה, אני רק זורק איזה נקודה, אני לא חושב, זה לא התשובה על השאלה הקודמת ששאלתי, זה רק להבין את המבנה, יש שם איזה מבנה, ואחר כך התורה במידה מסוימת יושבת על השלד הזה, שאני רק אדבר מבחינת המבנה של התורה. מה אני מתכוון? מישהו יש לו איזה רעיון? כן. כלים לשים את האמונה, החגים, זה הכל פרטים, זה הכל בפרט. אז תראה, הרבי מתחיל בזה... זה נפילת האמונה. כן, יש... בעל עלייה שלו. יש נפילת אמונה. עכשיו, אולי בתוך הדבר הזה, בתוך איזשהו מעבר, אז ננסה לראות איזשהו... נראה את המבנה הזה, כי אחרי שאתה שם לב, אז הוא מקל מאוד לסדר את התורה. אז התורה הזאת מתחילה ממה? כמו שאתם אמרתם, מה נקודת הפתיחה? שיש נפילת אמונה. טוב. עיקר הוא האמונה. בסדר, נכון. בואו דרך אגב, מישהו לקח את ההיצע שלי, זה בסדר אם לא, אבל מישהו לקח את ההיצע שלי ורשם נקודות תוך כדי סיכום התורה. כמה נקודות יצא לך בתורה? בערך. חשבתי על פסקה לסכם אותה. אז יצא לך 14-15? אוקיי, מישהו אחר ניסה את המהלך הזה? כמה יצא לך? דף שלם בלי... דף שלם בלי... לא ממוספר. אוקיי? אנחנו עשיתנו כל סעיף. כל סעיף בפני עצמו היה על משפט אחד סיכום. בסדר, אני למעשה עשיתי את זה שוב, הכל טוב, זה לא שאני אומר לכם שמה שאני עושה זה תשובה נכונה, ואתם עושים לא נכון. לא, אני רק משתף. אני עשיתי את זה קצת אחרת, זאת אומרת, כל פעם שהיה איזשהו רעיון מרכזי או שלב מרכזי בהתקדמות התורה, אז רשמתי את זה כאיזשהו נקודה. לפעמים זה יצא אפילו יותר מאחד לסעיף,
ולפעמים פחות. זאת אומרת, לפעמים יהיו סעיפים שלא, כי הם רק דוגמאות או מראים או מיישמים איזשהו עיקרון. אז אני, למשל, יצא לי בתורה הזאת 23 נקודות. 23 נקודות שהן נקודות, ושוב, זה לא, אני לא אומר לכם שזה האמת וזו התשובה הנכונה, אבל אחרי שאני עברתי על התורה וראיתי 23 נקודות, אז יש לי איזשהו, איזשהו מבנה, יש איזשהו שלד, שאחר כך אני יכול להכניס את כל הדברים האחרים לשלד הזה. אפשר לעשות סעיף סעיף, אני לא עושה את זה סעיף סעיף, אני עושה נקודה נקודה, אבל בסדר, אז אני חוזר לדבר הראשון. אז יש אמונה, נכון, התורה מתחילה עיקר האמונה, אבל יש... מהר מאוד היא נופלת. זאת אומרת, יש מציאות של מכות של העולם הזה, והרבי מחדש שהמכות, הקשיים של העולם הזה, הם תוצאה של קלקול האמונה. כן, זה אפשר לומר, איך שהתורה מתגלגלת, מתחילה לצאת לדרך. איך מתקנים את זה? מה התיקון של זה? מה התיקון של נפילת האמונה? עצות, אוקיי, עצות, נכון, עצות, שהאמונה גדלה מעצות, נכון, עצות. אוקיי, עכשיו, מה, איך מקבלים את העצות, או שאיזשהו עצה ראשונה איך לקבל את העצות? צמצומים. עוד לי, לא, לפני זה, לפני הצמצומים. צריך איש תבונות. ודאי שצריך איש תבונות, הוא מגלה את העצות, אבל מה אתה צריך לעשות? לצעוק מעומק הלב, נכון. שרבנו מקשר עצות ללב, ולכן כדי שהעצות האלו יתגלו, אז צריך לצעוק מעומק הלב. בלי קול. נכון, זה סוג מסוים של צעקה, וודאי שגם יש צריך את האיש תבונות, שהוא חלק מהסיפור הזה, שמה? האיש תבונות כדי לדלות את העצות. כן, כן, צריך את האיש תבונות, אז יש צעקה מעומק הלב ויש את האיש תבונות. ועכשיו, מכיוון שהאיש תבונות הזה, מה הדבר שמאפיין את האיש תבונות הזה? חוץ מ... יש לו נשמה, נכון. יש לו נשמה. ו... מה הכוונה יש לו נשמה? לכולם יש נשמה. אוקיי, בסדר. הערה נכונה. לא, זה הערה נכונה. שלב קל יותר בגויים. זה שאלה נכונה, זו שאלה טובה. אבל אנחנו, פה רבנו חציוני על זה. מה מיוחד בנשמה של האיש תבונות? הוא מצחצח, מזכך אותה. איך הוא עושה את זה? צמצומים. צמצומים, יפה מאוד. וזו נקודה מאוד מרכזית. שעל ידי שהוא מכניס, הוא יודע להכניס את האלוקות או את הרוחניות הרחבה והגדולה לתוך צמצום, זה מזכך ובונה ומתקן את הנשמה. לא, זה מביא פרנסה, אבל... זה עוד דבר, זה עוד דבר. הפרנסה הוא מצחצח את הנשמה. כאשר מכניסים את האלוקות לתוך הצמצומים, זה כמו בריאה חדשה, ואז הקדוש ברוך הוא, כשיש בריאה חדשה, אז באופן טבעי, אז הקדוש ברוך הוא שולח פרנסה. אבל יש מה אחרת מסוף המסופות. שמה? שעל ידי האכילה הוא מצחצח את הנשמה, כי... כן. כי למה? כי אכילה זה דוגמה... אכילה זה דוגמה לצמצום הרוחניות לתוך הצמצומים. אוקיי, בסדר, אבל שוב, זה עוד לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הבירועים, אני אנסה לבנות פה איזשהו קו. עכשיו, אז אמרנו ש... אז יש עניין כזה שצריך להכניס את האלוקות לתוך צמצומים, ואז זה יוצר בריאה חדשה, ואז זה לא נגמר, אבל זה כאילו מהלך אחד ש... שרבנו מדבר עליו. זאת אומרת שהתחיל מנפילת האמונה, כמובן שכל הבחינות האלו, כל החוטים האלו שזורים ביחד, אבל זה מתחיל מנפילת אמונה, ומתחיל מחולת, שזה תוצאה של נפילת אמונה, וצריך את היצות, צריך את השתפונות, צריך להכניס את הרוחניות לתוך הצמצומים, צריך לזכך את הנשמה, בדיוק את הסדר, איך, מה זה, מהלך אחד. בסדר, נשים את זה רגע בצד. פה היה, אפשר לומר, התיקון לנפילת האמונה.
עכשיו רבנו פותח מהלך אחר, פותח חלון אחר, לא אחר, אבל פותח חלון נוסף. מה קורה שיש נפילת האמונה? עזוב רגע שאפשר לתקן את זה, צריך לתקן את זה בצורה כזאת, בצורה אחרת. מה זה גורם בעולם שיש נפילת אמונה? מה קורה כשיש נפילת אמונה? לפני זה, קודם כל, יש אמונה אחרת שעולה, שאמונה אמיתית נופלת, אז יש מה שמתחזק, זה נעשה ונתחזק, אמונות קוסביות, בעוד ד'. דיברתי על פרנסה, כן, שזיכוך הנשמה זה צמצום הכנסת הלוקות לצמצומים, זה כמו בריאה חדשה, זה מזכך את הנשמה, קדוש ברוך הוא שולח פרנסה. עכשיו, שזה עצמו בחינה של צמצום. עכשיו אנחנו במהלך השני. השני אמרנו יש נפילות, נפילת אמונה, ואז יש אמונות קוסביות, אוקיי? ואחר כך מה קורה, פה רבינו לא מסביר איך, אבל מה קורה כשאתה מעלה את האמונה הנפולה, מתקן את האמונה הנפולה? אז מה קורה? גרים. אז יש גרים. אוקיי, כשמגיעים גרים, אז מה קורה? זה טוב, נכון? אבל מה התוצאה של זה? שזה בא עם גאווה. בא עם גאווה. שוב, צריך להבין למה. למה המהלך הזה של תיקון האמונה, תיקון ההלה מחדש של האמונה הנפולה, הוא מביא גרים. זה אפשר להביא. כי נופל את האמונות הקוסביות, שזה מחזק אותם במרחב האמוני הקודם שלהם. ואז הם משתחררים מהאמונות הקוסביות ובאים להתקער, אבל מביאים גאווה. אבל זה לא עיקר הבעיה שהם מכניסים גאווה. מילא מכניסים גאווה, זה בעיה, אבל איפה זה הבעיה מתחדדת? ניוף, הסמים של השקר. כן, המנהיגים, אז הניוף דילגתם שלב. המנהיגים, הם עוד לא מנהיגים, הם עוד לא מנהיגים של שקר. מתגאים בחינם על הדור. יפה, אבל בהתחלה הם מנהיגי הדור. זאת אומרת, שוב, פה מדובר דבר שכבר דיברנו עליו בתורה ד', אנשים שההגדרה הבסיסית שלהם זה לא מפורסמים של שקר, הם מנהיגי הדור. אבל מכיוון שהגרים, התהליך של גרים... זה בחינם, שמתגאים על הדור בחינם. כן. לא מנהיגים, לא נשמע מנהיגים חיוביים. רגע, זה בחלק השני. על ידי זה נוטלים חרב הגאווה, מי מושפע ולוקח חרב הגאווה? מנהיגי הדור לפני שבאו הגרים. אבל זה אחרי שבאים הגרים. זה מתגאים על הדור בחינוך. בגלל הגרים. לא. טוב, אפשר בסדר, אפשר... בסדר, כשנגיע לזה נדייק בזה, נעיין בזה. בסדר, אני לא אתעקש על זה עכשיו. אבל... מה נפקמינה? מה זה משנה? הם מנהיגים בגאווה. זה מוסיף משהו טוב ואז זה כן, אני קורא את זה אחרת, אבל שוב, זה עכשיו לא, זה בסדר, אנחנו לא לומדים את זה בעיון, רק מסתכלים, בין כך ובין כך, יוצא שהמנהיגים האלו הם מנהיגים בגאווה, באיזשהו נקוד, מהלך של גאווה שהוא לא נכון ולא מתאים, זה גם לא סוף הבעיה, בסדר, זה בעיה, אבל מה זה מביא? כמו שאמר פה, זה מביא ניאוף. על ידי הגאווה של מנהיגי הדור, הם מגבירים את תאוות הניאוף בעולם. שמה? המקום פה גדול מדי, אני אומר, הכל מביא לניאוף. מה זה זה מביא לניאוף? זה בתורה... התאווה הכי גדולה זה. למה זה מביא לניאוף? הכל מביא לניאוף. זה מגביר, זה מגביר, תאוות הניאוף בעולם. להיות מנהיג זה ניסיון להיות גאווה, זאת אומרת, זה ניסיון שהמנהיגים נופלים בו. נכון, וכתוצאה מזה... הכוח משחית. נכון, וכתוצאה, שזה בעיקר, או לא בעיקר, אבל זה מקבל גיבוי וחיזוק מהגרים, כי יש גרים, ועכשיו הם נפלו למקום של גאווה, כמו שאתה אומר, הכוח משחית, וכתוצאה מהדבר הזה, כתבת הניאוף, שהיא ממילא קיימת בעולם, אבל עכשיו היא מתגברת. הדבר הזה הוא מגביר את אהבת הניאוף בעולם. ואיך? מה בזה? טוב, זה רבנו מסביר, שנגיע לעיון בזה, אבל כך הוא אומר. על ידי הגאווה של אלו המנהיגי הדור, על ידי זה הם מגבירים תאוות ניאוף בעולם. זאת
צריך להבין למה, צריך להבין איך זה קורה, צריך להבין מאיפה רובנו הביא את זה, צריך, בסדר, אבל זה מה שקורה, זה התוצאה. אתם מבינים, אנחנו ב... שעברנו מפרט לכלל, היה סיפור פרטי של... נפילת אמונה של מישהו, עכשיו זה סיפור של העולם. בין היתר, יש עוד כמה מעברים. זה מה שאני אומר, שרבנו פותח מהלך אחד, והמהלך הראשוני זה, כמו שהרב רז אמר, זה בעיה פרטית שבן אדם נפל באמונה, קיבל מחלה, עכשיו איך הוא יוצא מזה? עכשיו, זה שמים את זה בצד, עכשיו אתה מתאר מהלך. מהלך של יש אמונות קוסביות והם איכשהו מתחזקים ואז מגיעים גרים ואז מנהיגי הדור נהיים גבתנים או שהם כבר גבתנים ואז זה מגביר את תאוות הניוב בעולם וכמו שאנחנו יודעים בהמשך התורה הסיפור הזה של תאוות הניוב שהוא לא מכחב בין היתר בתורה הזאת אז זה באמת בעיה גדולה כי זה מושך את הכל למקום הזה ובשינה ובחלומות הכל מושפע מהדבר הזה אז איך צריך לתקן עכשיו את מה מציל אותך איך אפשר לנצל מזה מהדבר הזה זה לא מה שאתה יכול לעשות מה מציל אותך המגינים של הדור נכון זה ההתחלה של זין המגינים של הדור הם יכולים להציל אותך מהדבר הזה ורק שנייה אחת שמה? המגינים שבדור המגינים שבדור אוקיי, בסדר, או שכן או שלא, שוב, אני לא רוצה להיכנס לרזולוציה כזאת, כי אפשר לדון בזה, אבל יש מנהיגי דור, או מנהיגים בדור, מנהיגי הדור, לא משנה, והם על ידם, עכשיו איך זה עובד, איך הם מכניעים את התאווה, איך הם מכניעים את התאווה, בגדול. נותנים לה למוחות לצאת. אוקיי. נותנים אותה למוחים. יפה, הם כן, הם מתקנים את המוחים. זאת אומרת, הם מצליחים, והתיקון של המוחים הוא... לא רשום שהם מתקנים את המוחים. כתוב שהם מכניעים את החותם של הסטרה אחת. נכון. ועל ידי זה שמכניעים את החותם הזה, אז נעשה תפילין. עיקר תיקון המוחים הוא על ידי שבירת תאוות הניאוף. ואז רבנו מסביר את זה, יש לו איזה הסבר כזה, ולכן מנהיגי הדור שמכניעים תאווה זו, הם עכשיו יש להם בחינה של מוחין. שוב, השאלה זה מה מביא למה. זאת אומרת, האם התיקון המוחין הוא חלק מהתהליך של התגברות על פגם הברית, או שבכלל זה רק תוצאה, או שזה רק תוצאה וזה רק גורם. זה תמיד שאלה בליקוטי מורן, להבין את הקשר בין א' לב', לפעמים זה גורם, לפעמים זה תוצאה, לפעמים זה גם וגם, לפעמים זה לופ כזה, אז בכל אופן, בין אם הם מתקנים את הפגם הברית ואז יש להם תיקון המוחין, או בין אם זה הפוך, או בין אם זה גם וגם, אבל הביטוי לתיקון המוחין זה תפילין, למה התיקון, מה הקשר בין תיקון המוחין לבין תפילין? מקום של קדושה ומעבר לזה יפה זאת אומרת זה גם קשור לנקודה של צמצום זאת אומרת היכולת לצמצם שזה לא יצא החוץ זה חלק מהתיקון של המוחין זה דבר דרך אגב שראינו גם במסלול הראשון אני קורא לזה בחוט הראשון במהלך הראשון הנקודה הזאת של הצמצום. פה רבנו דבר על זה מזווית אחרת, אבל גם התיקון של המוחין הוא קשור למהלך הזה של ההתגברות על פגם הברית ותיקון תאוות הניוף. אבל גם שהמוחין לא יצאו. שתי דברים, גם שהלכות לא יצאו וגם כן. שהמוחין לא יצאו. כי זה שהמוחין לא יוצאים החוצה, ושוב, עכשיו אני אומר משפט שלא כתוב פה, וצריך הרבה לדייק בזה עד שבאמת נראה שזה מדויק, אבל חלק, לא יודע אם כל התיקון, אבל חלק מהתיקון של המוחין זה שהם לא יוצאים החוצה. הם ממוקדים, הם מדויקים. אנחנו יודעים, אני אומר מאמר מוסגר, שהתאוות הפגם הברית הוא בעיה של חוסר גבולות, של פיזור, של חסד נפול.
אז חלק מהקשר בין תיקון המוחין להתגברות על פגם הברית, וזה נקודה של תפילין, הוא יודע לבנות אותו, להכניס אותו לכלי בצורה מדויקת, ממוקדת. אוקיי, אז בסדר. עכשיו כמובן שזה, הדוגמה לזה זה משה, שמשה יש לו את כל הדברים האלו. הוא גם בחינה של דעת, הוא גם בחינה של ההפך מגאווה, עליו מכל אדם, הוא גם בחינה של, גם בחינה של מתוקן בברית. טוב. גם גרים, נכון, זה קשור גם לגרים, תיקון העניין של הגרים. למרות שזה של משה רבנו גם אתגר, הסיפור של הגרים. אבל משה רבנו יש לו הרבה חיכוך עם גרים. בין אם זה הערב רב, שהוא מקרב אותם, בין אם זה יתרו, בין אם זה אחרים. אבל שוב, משה פה הוא הדוגמה. המלאך הוא שיש את הגרים, הם מכניסים גאווה, מנהיגי הדור, זה מביא לתיקון הברית, צריך לתקן את זה על מגיני הדור, שהם מזכחים את המוחין, ועל ידי כך הם מתגברים על פגם הברית, וזה קשור גם לכך שזה בחינה של תפילין, ולכן התפילין הם גם כן בחינה של נקודה של צמצום. עכשיו יש עוד נקודה פה, התפילין האלו, התיקון המוחין, השלב האחרון שלו הוא מה? תיקון המוחין, צמצום, תפילין, ומה התוצאה של תיקון המוחין? דיבור כשר, נכון, דיבור כשר. אז בסוף זה מגיע לדיבור כשר, ודיבור כשר הוא כמובן מחזיר, מתקן נשמות שנפלו, אז שוב, יש הרבה קישורים בין ה... זה ככה, זה תמיד בליקוטי מוהר"ן, כל דבר הוא מקושר גם קדימה וגם אחורה וגם לצדדים. כאילו מעלה את האמונה מחדש? כן, כי דיבורים כשרים, הוא דרך אגב הוא גם מקרב גרים, ואפילו איך מקרבים גרים, על ידי דיבורים של קירוב, ואצל רבנו זה גם חשוב לדעת, שגרים ובעלי תשובה זה לא שתי דברים שונים, זה לא אותו רצף. אז כשמדברים על קירוב גרים, אז זה כולל גם קירוב רחוקים, בעלי תשובה, ובאופן כללי שרבנו מדבר על קירוב בעלי תשובה או רחוקים, אז זה גם קירוב גרים. גר הוא פשוט בעל תשובה על הרצף, או באיזשהו מקום, בעל תשובה יותר רחוק. אז זה חשוב לזכור את הדבר הזה. כשרבנו מדבר פה על קירוב גרים, אז הוא מתכוון גם כפשוטו, אבל גם לקרב כל מי שהוא רחוק. אז איך אבל את הבן אדם שנפל, באמונה, סומך על האל והופך אותו עכשיו למשפיע. כן, נכון, נכון, זה גם נכון. כן, מה התחלת להגיד שם של דוד? זה סברה שאנחנו מניחים. שאני לא שומע. שגרים זה גם בעלי תשובה, זה סברה שאנחנו מניחים או שזה משהו שקרה? לא, זה בכל מקום בליקוטי מוהר"ן, רבי נתן מדבר על זה אין סוף פעמים. רבי נתן מדבר על זה מפורש, אבל זה בליקוטי מוהר"ן אין סוף פעמים. טוב, עכשיו זה אפשר לומר, עכשיו רבנו פותח עוד מהלך, זה כאילו עכשיו מתחילים מהלך אחר, לא אחר, זה מקביל, זה ממשיך, אבל עכשיו לכאורה נפתח איזשהו מסלול נוסף, וזה מתחיל בסעיף ת', זה בחינת חלום על ידי מהלך. דיברנו על דיבורים כשרים, אז הדיבורים הכשרים התברר שזה קשור לחלום. יש חלום, אדם יכול לחלום משתי מקומות, נכון? הוא יכול לחלום על ידי מלאך, ויכול לחלום על ידי מאכל. מה קשור לחלום על ידי מלאך? זה, אחרי שרבנו דיבר על הדיבורים הכשרים, שהם תוצאה של התיקון המוחין, אז הוא בעצם פותח מהלך, זה, הדיבורים הכשרים, זה בחינת חלום על ידי מלאך. אז במידה מסוימת... בהתחלה אומר מלאך. כן, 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 כן. אז במידה מסוימת, סעיף ח' הוא סעיף מאוד משמעותי, כי הוא כאילו הסוף של המהלך הקודם, של התיקון המוחין, והוא הפתיחה של המהלך הבא, שזה המהלך של החלומות. אז זה עובד לשתי הכיוון. גם אותו מהלך באיזשהו מקום. כי החלום, התיקון של החלום על ידי מהלך וחלום על ידי שד, בסוף... ועל ידי מאכל. שזה גם קשור כשהוא לתאוות ניאות. אני רוצה להגיד לך משהו. אין פה, זה לא ארבע תורות, זה תורה אחת. לא, אני מתכוון. הכל המשך. זה גם, אתה יכול להגיד שזה תיקון של המוחין, אבל זה פשוט תיקון של המוחין כבר
נגיד יש מוכין כשאתה ער, שזה מוכין שאתה ער עכשיו, אתה חושב בצורה מודעת, יש מוכין שאתה בחלום, אתה כאילו, אתה שם, אתה כאילו בעולם לא מודע כזה, וגם שם... נכון, נכון. גם שם אתה מודע. נכון, נכון. כן, נכון, גם שם זה תוות ניהוף. וכל הדבר הזה ששתי הסוגים של החלומות, וכמובן שזה מאוד מדבר ומאוד מכוון לעולם של התת מודע. זאת אומרת, בעצם היום היינו קוראים לזה תת מודע. זאת אומרת, בעצם הדברים שקורים והתיקונים שקורים והמהלכים, הבחינות השונות שקורות, הן קורות במרחבים שונים של הנפש, יש את או של האדם, יש את המרחבים המודעים שכל מיני דברים קורים שם ועושים בפועלים כל מיני דברים שם, ויש עוד מרחב שלם שזה המרחב של הלא נודע או שהתת מודע, שזה ברור שזה קשור לחלומות. ושאלה איך אתה נכנס למהלך הזה, איך אתה פועל בתוך המרחב הזה, איך אפשר לפעול בתוך מרחב שאתה לא מודע עליו או שאתה לא פעיל בו, איך אתה פועל בו. אז זה כל המהלך הזה של שתי הבחינות של החלום ובסוף איך שזה זה מגיע. וזה הייתי אומר המסלול, או לא מסלול, כאילו חוט נוסף. ואני מכוונה לא מתעכב על זה, כי זה כרגע זה משהו קצר. בסוף הוא מחזיר את זה לכל, כן. ואז רבנו פותח חוט נוסף. מה החוט הבא? אחרי שאמרנו יש חלום ויש תיקון וזה, מבחינה של זה, זה המאכלים. לא, המאכלים הוא חלק מזה. התיקון של החלום, והתיקון של החלום זה גם קשור לשמחה, ושמחה כי התיקון של המאכלים זה קשור לתענית, ותענית זה בחינה של שמחה, ושמחה קשור לתפילין. הנה, עוד פעם חזרנו לתפילין, עוד פעם חזרנו לצמצום. אז זה מהלך, הייתי אומר, שהמהלך של התת מודע בתורה ה'. אבל יש, עכשיו רבנו פותח חוט נוסף. לא, לפני החגים. עיוות המשפט. המשפט, ודאי. כי עד עכשיו דיברנו על זה שיש תומה בחוט השלישי, שקראתי לזה, אז התומה יכולה לבוא בה ממאכלים, או אם אתה הולך אחורה לחוט השני, אז התומה באה מזה שאדם לא יודע לצמצם, לא יודע לתקן את המוחין. ואז רבנו אומר, רגע, יש מהלך של התומה ושל הפגם הברית ושל המכות שהוא דיבר אליו בהתחלה, הנפילות, שזה בא מכל מה שאמרתי עד עכשיו, אבל יש מקום נוסף שהוא יכול לבוא בכלל מכיוון אחר. וזה לא קשור לחלומות, זה לא קשור למאכלים, וזה קשור לעיוות המשפט. יש שבה תומה נעל מבחינה אחרת. וזה עוד פעם אנחנו חוזרים במה המהלך הזה. המהלך הזה של עיוות המשפט, עוד פעם אנחנו חוזרים למנהיגים של הדור. פה רבנו ידע שאתם לא קבלו את הקריאה הזאת שמנהיגים זה מנהיגים אמיתיים, אז פה הוא מדבר על זה ישירות. מדובר, חבר'ה, מדובר לרבנים ודיינים. ברור שאינם קשמים, אבל בוא נאמר שהרבנים והדיינים יש להניח שכלפי המציאות רוב האנשים הם דיינים ורבנים. רבנו קורא להם לא מנהיגים. גם תורה ד' וקחנו מה זה מנהיגים, אולי רבנו... אני אומר, לא, זה מדובר על ההנהגה הרוחנית, שהוא מוכר, לא, מה פתאום, זה כך. בסדר, פה רבנו אומר, מוריד את הכפפות, מה שנקרא. הרבנים והדיינים שהם לא קשרים, ברור שהם לא קשרים. לא רק שהם לא קשרים, הם מעוותים את הדין והם מביאים פגם הברית לעולם. טוב, זה צריך לראות איך זה קשור למנהיגים של הגאווה. קודם היה לנו מנהיגים של גאווה, אחר יש לנו רבנים ודיינים שהם לא כשרים, והם בעצם פגומים בפגם הברית, והם כולם בעולם של עיוות הדין, כל עוד על קלקול המשפט. הוא אומר אבל ש... כן? לא, שהבעיה שלהם זה לא ש... כאילו שהם... הטיפה של עשיו וישמעאל עולה להם למוח, וזה מה שפוגם להם במוח, אבל זה כאילו לא... פעם מקודם ראינו שהפגם הברית זה שיוצאות הטיפות. פה זה שעולות טיפות שצריכות לצאת. הם לא יוצאות. ו...
לא חושב שהם פגומים בברית, כאילו, באיזשהו מקום הם... לא יודע מה זה אומר שהם לא צריכים, לא יודע איך, צריכות להפסיד. אם הם לא פגומים בברית, הם לא היו שקל. הם נופלים... לאהבות נפולות, והם נופלים לאהבות נפולות, ובא חימום ותומה. לא, זו תוצאה אבל של הזה. ודאי שזו תוצאה, זאת אומרת... זה מדרגה נוספת. זה תוצאה של מה? זה תוצאה של עיוות המשפט. יכול לבוא דיין ורב לעוות את המשפט. גם על זה צריך לדבר מה זה נקרא ללוות את המשפט. אבל הוא לא עושה משפט, הוא לא עושה טוב. שבש את התורה. ועל ידי זה... הוא הדור משפיע, זה נהיה בחינה של אהבות נפולות, זה נהיה בחינה של פגם הברית, וזה מקלקל את התפילין, נכון? הפן הוא אומר. קלקול התפילין זה מה שמביא לזה. עיוות המשפט נעשה על ידי בחינת תפילין רעים. כן. ואיך נהיים התפילים הרעים? שוב, זה מה שאמרתי קודם, תמיד בליקוטי מורן, זה אף פעם לא, זה צריך פה הרבה עיון, וזה אף פעם לא חד וחלק כמו איזה משוואה במתמטיקה. מה מביא למה? האם א' הוא גורם לבית, או תוצאה של בית, או גם וגם. ואני, לכן צריך פה הרבה מחשבה והרבה דיוק, שגם בכתוב וגם במחשבה, ולראות את הפסוקים שהוא מביא. יודעים שיש רבנים ודיינים לא קשירים. הם קשורים באיזושהי צורה לעיוות הדין, הם קשורים באיזושהי צורה לפגם הברית, הם קשורים באיזושהי צורה לתפילין רעים, תפילין רעים, זאת אומרת פגם המוחין, תפילין זה המוחין, והדבר הזה פה זה נראה שזה יותר קשה מהמהלכים הקודמים. כי פה, זאת אומרת, שוב, אנחנו כבר במהלך הרביעי, ופה, רבנו אומר, כשהתומה באה על ידי עיוות המשפט בסעיף י"ב, אין תיקון, רק על ידי קישור המרכבה. אין, טוב. אין מגיני ארץ. המגיני ארץ לא, עוזבים, לא עוזרים, העיצות לא עוזרים, אני יודע, זה פה מצב יותר קשה, פה צריך איזשהו מהלך שבמהלכים הקודמים זה עזר לך, פה זה כבר לא עוזר לך. פה צריך קישור המרכבה, צריך קשר המרכבה. מה הקשר בין עיוות המשפט למשפט? למה המשפט קשור? העיוות המשפט מוציא את הרבנים והדיינים האלו, מוציא אותם מאיזון. עכשיו, מה הביא למה? למה הם יפתו את המשפט? אולי בגלל שהם לא היו באיזון. או לא, הם היו בסדר עד שיפתו את המשפט, ואז הם יצאו מהאיזון. היציאה הזאת מאיזון, ובכוונה אני משתמש בביטוי שהרבי לא מדבר עליו, אבל היציאה מאיזון הוא בעצם קשור לפגם הברית, תוצאה, גורם, זה אפשר לדבר, קשור למוחין פסולים, שזה תפילין פסולים, ואנחנו יודעים גם, רבנו דיבר על זה שתפילין זה בחינה של שמחה, אז מה זה תפילין פסולים? פסולים זה כנראה בחינה של עצבות, והעצבות זה קשור לפגם הברית. אז עכשיו במהלך הזה, אז גם פה הרבי צריך להביא את התיקון, אז התיקון הוא קישור המרכבה, שיודע מה זה קישור המרכבה, אבל זה, רק זה יכול לעשות את הדבר הזה, וזה לא דבר שכל כך פשוט לעשות אותו, ולכן פה צריך עזרה. איזה עזרה אתה יכול לקבל כדי לקשר את המרכבה, כדי לצאת מעיוות המשפט? פה נכנס ראש השנה לסיפור. זה הכוח של ראש השנה, והכוח של ראש השנה זה, קודם כל, זה בעצם... אתה לא רואה זה כמהלך חדש, ראשונה? זה כמו שאמרתי על חטא, אני רואה את ה... בעצם ראשונה זה פתרון לכל. זה פתרון לכל המהלך של התורה. אז אפשר לומר שזה סוג של מהלך חדש. אפשר להגיד שכל שלושת המהלכים האחרים הם מתנגסים, כן, לתוך ה...
בתוך המהלך של של עיוות המשפט, של פגם המשפט. ובכל מקרה, אז עכשיו אתה חייב, אתה עכשיו צריך ראש שנה, ומה אתה צריך בראש שנה? יש שתי בחינות של ראש שנה. יש קודם כל, יש את את התקיעות, ואז התברר שהתקיעות האלו, שזה בעצם שלוש, אבל בעצם זה ארבע, וזה פותר את, לא פותר, אבל זה פותר את כל המהלכים. אבל בכל מהלך היה בעיה. נכון, המהלך הראשון זה מהלך של נפילת אמונה. המהלך השני זה המהלך של המוחין, של קלקול המוחין. המהלך השלישי זה המהלך של החלום, הפגם שיכול לבוא מהחלום. המהלך הרביעי זה המהלך של תיקון המשפט. נכון, זה ארבע, אפשר לומר ארבע מהלכים, שכל אחד מהם הוא יפיל אותך מאמונה, ויביא אותך לפגם הברית, ויביא אותך למוחין פגומים. כל אחד ממקום אחר, יש כאילו ארבע מסלולים, והארבע תקיעות, או ארבע סוגי תקיעות, זה בעצם מתקן את כולם, ממתיק את כולם. זאת אומרת, ברור שבכל אחד מהם יש עבודה, פה צריך קשר את המרכבה, פה צריך זה, פה צריך זה, פה צריך תפילין, פה צריך שמחה, יש לך פעולות מה לעשות. אבל הפעולות האלו הן לא תמיד פשוטות, ולכן כשאתה שומע את התקיעות בראש שנה, אז בעצם נותן לך את הגיבוי, את היכולת לפתור את כל הבעיות בכל הארבע המסלולים השונים שהתמודדת איתה. הרבי לא מזכיר את התקיעות, נכון? שמה? כן. ארבעה תמור, שנייה. יש ארבעה. עכשיו הוא מופיע פה שברים פעמיים. זה לא קושיה, כי אני יודע שבעצם יש ארבע. יש תקיעה, תרועה, שברים, ו... שברים, תרועה. יש ארבע. או, צריך לראות את הסדר, צריך לראות את זה בסדר, יש הרבה מה לראות. עכשיו, אבל רבנו לא מסתפק בזה. כי יש בחינה כזאת של ראש שנה לשמוע את התקיעות. זה אני יכול להבין. התקיעות זה מה שנותן לי את הגיבוי לעלות ולפתור ולהמתיק את כל הארבעת, אפשר לומר, הבעיות, את כל הארבע המסלולים שהסתבכתי איתם. אבל האמת היא, זה לא זה. יש משהו יותר, לא יודע להגיד יותר פנימי, אבל יש רובן מתחת לזה. זה ראש שנה עצמו. זאת אומרת, יש את התקיעות של ראש שנה, בי"ד, אז רבנו כבר לא מדבר על על התקיעות. הוא מדבר על, יש דברים אחרים בראש שנה, וזה גם לא ראש שנה, זה כל חגי תשרי. נכון, זה כל ארבעה חגים של תשרי, אבל העיכוב הראשון הוא על ראש השנה, וזה מתקן את החושים. מה מתקן את החושים? אז זה לא, כבר לא התקיעות. זה משהו במהות של ראש שנה עצמו. תקן את חוש הראייה, את חוש השמיעה. גם בחוש השמיעה, אז רבנו אומר, בחינת מה השם דבר שומע כל הצעקות והתהילות בתרועת עמו ישראל. נכון, גם התקיעות מוזכרות גם בתוך המהלך הזה, אבל זה לא העיקר. שם זה עיקר, זה הזעקה, זה תרועה מבחינת זעקה. זאת אומרת, רבנו אומר ככה, תראו, יש לי את הארבע מסלולים האלו, בכל אחד יש בעיה, או יותר מבעיה, צריך לפתור אותו, צריך למודד איתו, כל אחד יש לו את הפתרונות שלו, אבל הפתרונות לא פשוטים, אבל את הגיבוי ואת את התמיכה למהלך הזה, שבעצם זה מהלך של תיקון אמונה בגדול, אז אתה מקבל גיבוי קודם כל מהתקיעות של ראש שנה. אבל זה לא רק התקיעות של ראש שנה, זה גם מראש השנה עצמו, מדברים שונים שקורים בראש שנה עצמו, ולא רק בראש שנה, גם בכל החגי תשרי, שהם בעצם כולם יונקים מראש שנה. אז זה המעגל השני של ראש שנה. אבל יש עוד משהו. זה לא רק הגיבוי והתמיכה להתגבר על ארבעת המסלולים האלו, זה לא רק על ידי התקיעות, זה לא רק על ידי ראש שנה עצמו, יש פה עוד משהו שקשור לראש השנה, והוא הקיבוץ, בדיוק. הרבי עם התלמידים, וזה עוד מהלך. זאת אומרת, אפשר לומר ככה, זה יש התקיעות, שזה כמובן הדבר העיקרי של ראש שנה, הדבר הבולט, הדבר, אפשר לומר, המוחצן של ראש שנה, כולם יודעים, יום תרועה יהיה לכם, זה השלב הראשון. השלב השני זה הדברים שיש בראש השנה עצמו, של השמיעה, של הראייה, של כמו שרמנו מסביר, וגם בחגי תשרי, זה הדבר השני. הדבר השלישי, שהוא ברור שהוא קשור לראש השנה, אבל כל כך עוצמתי, כל כך פנימי, הוא אפילו לא צריך את ראש השנה כביכול. ברור ש...
הוא בראש שנה, אבל זה כאילו בלי הלבושים, באיזשהו מקום, אפשר להגיד זה ככה, התקיעות זה סוג של לבוש לנקודה הפנימית של ראש שנה. לבוש לא במובן הלא טוב, לבוש במובן הביטוי, כן, לנקודה הפנימית של ראש שנה. אבל הנקודה הפנימית של ראש שנה הוא עצמו לבוש להתקבצות של הרבי עם התלמידים. שהקיבוץ הזה הוא בעצם הנקודה הפנימית של ראש שנה, וכל הדברים המיוחדים שיש בראש שנה זה, זה, זה ביטוי לזה. אבל לכן התיקון באמת, או אפשר לומר השורש של התיקון, זה מה שהוא מדבר פה על הרבי והתלמידים, וזה מביא את הבעלי תשובה, וזה גם מתקן את הבעלי תשובה, את הגרים, כי אמרנו שזה חלק מהבעיה. כמובן, אז רבן אומר, עיקר זמן הקיבוץ הוא בראש שנה, שהוא בחינת ראש, עיקר זמן הקיבוץ. אולי יש כמה זמנים אחרים שאפשר להתקבץ. זה ישיבה, ישיבה זה לא רק ראש. נכון, אבל... זה שאומר עיקר, זה בגלל שבאמת יש כל הזמן מתקבץ. כן, נכון, זה באמת שאלה, שאלה שהנקודה של הישיבה, איך הופכים את הנקודה של הישיבה לנקודה של התקבצות של הרבי עם התלמידים. בסדר, זה דיון, דיון שלם. אבל בכל מקרה, הפעולה הזאת של הפעולה, אפשר לומר, הכי פנימית שקורה מסביב לראש שנה, שנותן לך את הכוח בעצם לפתור, במרכאות כפולות, לפתור את כל הבעיות בארבע מסלולים השונים. של נפילת אמונה, של תיקון המוחין, של תיקון החלום, של תיקון המשפט. זה ארבע המסלולים השונים. ובסוף, אז אם כשאתה מגיע לנקודה הפנימית הזאת של ההתקבצות, וזה הרבי והתלמידים, וכל מה שרבינו מסביר, איך זה עובד ואיך זה עושה, וזה איך זה מתקן את הגרים, אז בעצם בסוף כל הדבר הזה, זה בחינה של משה, אתה מגיע לתיקון המוחין. ולכן באמת, בהתחלה אפשר לומר, תפילת אמונה זה מחייב תיקון המוחין, כי פה בסוף רבנו אומר, בסוף מגיעים לתיקון המוחין, אבל אז אחרי שמגיעים לתיקון המוחין, התברר שתיקון המוחין עצמו הוא רק שלב ראשון, למה? לסילוק המוחין, כן. שזה בסוף השורש של הכל. אבל אי אפשר להגיע לסילוק המוחין, אלא אם כן קודם אתה מתקן את המוחין על ידי כל המהלכים. אחרת זה לא סילוק, זה סתם מהבליות. זה לא, אין לי מוחין. טוב, בסדר. אבל, אז זאת אומרת, וזה כבר... שמה? אי אפשר להגיד שזה סילוק המוחין? בסוף אי אפשר להגיע לסילוק המוחין, בסוף צריך לסלק את המוחין, כי כשקודם כל צריך לתקן את המוח, זה בחינה של תפילין, ובסוף באמת צריכים לדייקה לסלק את המוחין. אחרי שאתה מתקן אותם, ואחרי שאתה, על ידי כך מעלה את ה... מה? למדתי כאן טוב. אתה פשוט סלק אותם. אבל גם בהתחלה, זה אמונה זה בלי מוחין. כאילו התורה מתחילה מהאמונה, שאמונה זה לא מוחין. כן, כן, אבל אז התברר למה אמונה נפלה. כי באמת לא היה לך מוחין. אז איך אפשר, אבל בסוף, אז יש בחינה של אין מוחין, במובן הזה של מקום נפול, מקום לא מתוקן, ויש בחינה של הסתרקות המוחין, שזה עצמו, משם האמונה גדלה, היא לא נופלת. וזה כל המהלך, זה כל המעבר של התורה הזאת. בסוף הבן אומר, כן, וזה גם בחינה של הריאה, של תיקון הריאה, וכבר אני לא אכנס לזה, כי אמרנו, סליחה, אמרנו בתורות הקודמות, שבגלל שזה היה בתקופה שרבנו באמת נאבק גסס בעצם ממחלת הריאה, אז הוא מראה שבעצם כל המהלכים יכולים להיות בחינה של רפואה, להיכנס לתוך העניין של הרפואה בכלל, והעניין של הרפואה בפרט, אז כמו איזה תוספת כזאת לכל המהלך הזה, ואז כמובן יש את גם את הסיפור, פה יש סיפור, לפעמים יש סיפור, לפעמים פסוק, יש גם סיפור וגם פסוק, כמו שראינו בתורות האחרונות של הונה בר נתן ותקעו בחודש שופר, מה לומדים מזה? בסדר, כן, הרב רז. אז שאלה, איך אתה לומד? אמרת כמה פעמים בשיעור, טוב, זה בעצם אותו דבר, גרים זה כמו בעלי תשובה, והמנהיגי גאווה זה כמו הרבנים והדיינים שלא כשירים, ואני שואל באופן כמו תיקותי מורנים, אז אתה חושב...
חושב שזה חשוב לשים לב שהוא עובד לזה ככה ולא ככה. ברור. אני... מה שאמרתי עכשיו זה לא מדויק עכשיו כל מילה שקול בפלס, מה אמרתי. זה רק לתת איזשהו מהלך כללי של התורה, אבל ברור כל האמירה כזאת, חוץ ממה שאמרתי על בעלי תשובה וגרים, שזה אמירה כללית בליקוטי מורן, ורבי נתן מדבר על זה, זה לא יוצא דווקא מהתורה הזאת. זה סוג של הנחה כזאת למי ש, מי שלומד ליקוטי מורן עם ליקוטי הלכות, אבל כל יתר דבר, זה, יש פה לא כמה סוגים של מנהיגים. צריך לבדוק בדיוק רב מה ההבדל בין המנהיגים עם הגאווה, בין הדיינים הלא כשרים, בין מגיני הארץ, יש פה כמה סוגים של מגינים. צריך לראות כל אחד איפה הוא ממוקם, מה התפקיד שלו, מה מגדיר אותו. אבל אם אני אקח עכשיו, כאילו אחרי שראינו את כל המפה הזאת, כל המהלך הזה, אני אקח צעד אחורה בגדלות, אז הנה מהלך של תורה שמדבר על תיקון אמונה, נפילת אמונה, תיקון אמונה, ועל תיקון המוחין, ועל סילוק המוחין, ואפשר לומר, ארבע ביטויים שונים של הבעיה ופתרונו, אני מזכיר אותם שוב, האמונה שהוא דיבר בהתחלה, התיקון המוחין, שזה המהלך השני, המהלך של החלום, והתת מודע, והמהלך הרביעי של תיקון המשפט, שבסוף כולם קשורים לכולם. זה אף אחד לא קיים בנפרד שאין שום קשר בהם. בסוף הכל מעובב בכל. אבל בכל אופן יש פה איזה ארבע מהלכים שבכל אחד יש להם איזה בעיה ויש איזה פתרון. ובסוף לתקן את האמונה ולתקן את המוחין כדי לאמונה ולתקן את המוחין כדי שלהגיע, שתגיע לאמונה תמימה בפשטות על ידי סילוק המוחין, אז באמת ה יש את כל הפתרונות האחרים שהם חשובים, אבל בשורש הכלי המרכזי שיש לך זה ראש השנה, על שלושת הרובדים שלו, על הרובד של התקיעות, על הרובד של היום עצמו, עיצומו של יום, ועל הרובד של הקיבוץ שתמון בתוכו, וזה נותן לך באמת את את הגיבוי כדי שתוכל להגיע לתיקונים של קישור המרכבה וכל התיקונים האחרים. זה המהלך הכללי של כל התורה, זה תורה שבמובן מסוים הוא יחסית, לא אני אגיד את זה ככה, הוא תורה שאפשר לעקוב אחרי המהלך שלו, אבל כל שלב הוא מורכב מאוד. אולי בניגון לתורה ד' שהיה הרבה מהלכים, אבל המהלכים היו יחסית פשוטים, פה אני, לפי ההתרשמות שלי, זה לא, מה שאני אומר לכם, זה לא משהו כתוב. זה כאילו בעיה הפוכה. זאת אומרת, המהלך של התורה, כשאני מסתכל עליו מבחוץ, קורא אותו, הוא ארוך, אבל הוא יחסית פשוט מבחינת המבנה, כמו שתיארתי אותו. אבל כל חלק ממנו הוא מסובך מאוד, מורכב מאוד. צריך להבין בדיוק את כל הנקודות, וכל בחלום, ובמוחין, זה מאוד, מאוד קשה. אבל בעזרת השם, אתה יודע, אז הבעיה היא שאתה יודע, בעזרת השם, נחזור בחודש אלול, מי שחוזר בחודש אלול, מקווה שתזכרו מזה משהו, ולכן עצה למי שבעזרת השם ימשיך איתנו עם התורה הזאת, תנסו לקרוא את זה בפשט עוד כמה פעמים במשך חודש אב. לקרוא את זה ממש בלבד, בנפרד, והעצה שנתתי פעם, ולא יודע מישהו עשה את זה, אבל גם אני לא עשיתי את זה, אבל אולי נתחזק ונעשה את זה פה, זה לצלם את התורה, שכל אחד יהיה לו שני דפים, שלושה דפים, מפלים בכיס, הולך עם זה בכיס, וכל פעם שיהיה לו איזה... מה? הולכת איתו כפשוטו. כל בן אדם שיחכה שהשץ יסיים 18, או שהקופאי ברמי לוי יגיע אליו, הוא יכול להוציא את הדף ולקרוא את זה. עזרת השם.